תודה. ובזמן שהמלחמה בעזה נמשכת ומאות אלפי ישראלים מפונים כבר חודשיים מביתם, אושר תקציב המדינה בקריאה ראשונה בכנסת, ולמרות ההבטחות שהכספים יופנו לצורכי המלחמה ושיקום, בפועל הועברו כספים בסכומי עתק לישיבות ומוסדות חרדיים. נו, ומה הבעיה בזה? צריך לחזור לשגרה, להניע מחדש את גלגלי העושק. אין ברירה, זאת מלחמת אין ברירה. ערב טוב. כן, ערב טוב לחברי הממשלה הבכירים, אריה דרעי והשר גולדקנופ, ואתם באמת יכולים להיות מאוד מרוצים מהתקציב שעבר היום בכנסת. תקציב טוב. הבעיה שרק ניצלתם את הרגע והכנסתם יותר מדי סעיפים שקשורים לדבר הזה שאתם עושים, המלחמה. טוב, מה לעשות שישראל נמצאת בעיצומה של מערכה צבאית קשה? באמת? אצלי הכל שגרה. איפה שומעים על זה? בשער של המודיע לא היה על זה כלום. אולי כי מלחמה זה נקבה. לא, רגע, לא, סליחה שאני אומר רגע, זה ממש לא נכון מה שאתה אומר פה. לא כולנו ככה. אני מזכיר שהאוכלוסייה החרדית מעורבת כמו כולם. אנחנו היינו ראשונים בטרנד של הספמים ואף הגדלנו לעשות. כן, סליחה, אנחנו באמת יודעים, יש באמת חרדים שמתגייסים, יש כמובן את זקה, אבל רוב המגזר לא לוקח חלק. לא, סליחה, אני לא יכול לבוא ולשמוע פה את הדברים האלה. אתה מדבר כאילו אנחנו לא עשינו הכל. אנחנו שבוע שעבר עשינו הכל כדי לראות אותם חוזרים הביתה בשלום. ודאי, כולם ציפו לשובם של החטופים. לא, מי דיבר על החטופים? דיברתי על התקציבים שלנו. ברוך השם, כולם חזרו אלינו הביתה, ואפילו חזרו יותר. הגדילו לעשות. אבל סליחה, אבל השאלה היא מכם, בהנהגה, לא ציפו להקריב משהו. תקציב הישיבות, אתם יודעים, גדל ב500 מיליארד שקלים, הגיע לשיא של כל הזמנים. זה נראה לכם הדבר הנכון לעשות כרגע, בשעה הזאת? לא, רגע, זה בכלל לא בשעה הזאת. עושים את זה בכלל בשעה 1, 2 בלילה, כשאני עם סמוטריץ' ואתם לא מרוכזים מול עדי זריפי בטלוויזיה. מאיפה הבאתם אותה פתאום? באמת מאיפה היא באה? לא יודע, אני אברר לכם. בואו נחזור רגע לנושא עצמו, בסדר? 900 מיליון שקלים תוספת לחינוך החרדי עד סוף שנה הבאה, שבחלקה הגדול לא כולל לימודי ליבה. למה זה חשוב דווקא עכשיו? אם לא עכשיו, אז מתי? בשנה הבאה, כשלא נהיה בממשלה? לא, אתה פשוט לא מתבייש, אין לכם בושה. זה הכל כספים שנועדו למורים, למורות צדיקות, לאופק חדש. זה מוסדות שלא מלמדים בהם לימודי ליבה. בסדר, אז כספים לאופק ישן. ואתם יודעים, אולי הסעיף המקומם ביותר בתקציב שאמור להיות מכוון מלחמה, 11 מיליון שקלים לעמותות שהמטרה שלהם היא לעזור לבני ישיבה לא להתגייס. תראה, קיציס, בוא, אנחנו מתים להתגייס. אבל עכשיו, באמצע מלחמה, לקפוץ ראש פנימה, זה לא הגיוני. צריך לעשות לנו איזושהי התאמה, הכשרה. אוקיי, אז אחרי המלחמה? אחרי המלחמה? אז למה צריך שנבוא? שנשב רגל על רגל? ככה אתה מכיר אותנו. נו, אז זה לא נראה לכם בעייתי לקבל את הכספים האלה? תראה, אני אומר לך בכנות, אנחנו היינו רוצים עוד, אבל סמוטריץ' גם היה צריך לקחת למפלגה שלו משהו. כן, ידיים זריזות יש לקטנצ'יק הזה. זה כסף שהיה אמור להיות מוסט מהמלחמה אלינו. ותגידו, מעבר לעניין של הכסף, משהו באירוע האחרון הזה גורם לכם לחשוב מחדש, אולי בכל זאת מתעורר בקרב האוכלוסייה שלכם הרצון לשאת בנטל? חנקת אותו, הרגת אותו, הוא לא נושם. תודה רבה לך, באמת פעם ראשונה מאז 7 באוקטובר שאני מצליח לצחוק ככה, אתם עושים עבודת קודש. אני באמת מתקשה להבין איך מאות אלפי צעירים בריאים מהמגזר שלכם לא לוקחים חלק בהגנה על המדינה. תשמע, אני לא יודע. אולי נחש אותם נחש. אולי קרץ אותם קרץ. אייל, ערב טוב, מה נשמע? אני ישבתי בישיבה של התקציב והכיס נבוע. וואו, מרגש. מה זה? אתה בוחר? מה? לא, אולי בצל אותי בצל. מאוד אהבתי. תודה. אתה יכול לקרוא לנו שמעון וגורפינקל. כן, אז אני מבין שלמעט יוצאים מן הכלל, אנחנו לא צפויים לראות שינוי בקונספציה שלכם. אוי, רגע, דקה. פתאום נזכרתי במשהו, זה היה כל כך קצר אז לא זכרתי, אבל הבן שלי ינקי התגייס. רגע, שנייה. לילה ראשון בלי אמא, לילה שני כבר עם אמא.
יש לנו את זה, נעלה לטיקטוק. שבו. אז ערב טוב גם ליאנקי דרי. טוראי במיל ינקי דרי, הפאור. כן, אתה אכן התגייסת לשירות מקוצר של 10 ימים. עד מתי אוקטובר 23? עד סוף אוקטובר 23. אז אתה מבין שזה לא רציני. הלו, תקשיב לי עכשיו טוב, יא צ'ונג, יא צהוב, יא... כולך ריח של אקליפטוס מהבקו"ם. מה הדרגה שלך בכלל? אני סמ"ר. אני טוראי, זה יותר אותיות. הביא לך על הפרצוף שלך. ושלא תבינו, אנחנו שמחים על כל אחד שמתגייס, אבל מן הראוי שזה יהיה לשירות טיפה יותר משמעותי. איזה נודניקים אתם. אי אפשר לצאת איתכם ראש אתם. לא מתגייסים? לא טוב. מתגייסים לשעתיים בגיל 40? גם לא טוב. תדע לך, אייל, עוד יכתבו שירים על השירות של המלאך הזה. הנה, תראה מה זה, רק אמרתי שירים. מי השיר? אוהב אותך, בן. יוצאים למלחמה, אומר הרמטכ"ל. יוצאים למלחמה, קורא גם הקצין. כל החיילים רצים לעזה בפול גז. רק ינקילה שלי אומר קדימה אני זז. כל החיילים, כן כל החיילים, נותנים 3 שנים כמו כלום. רק ינקילה שלי, רק ינקילה שלי, תוך יום מגיע לסיום. רגע, דקה. אבל אני מקבל את המענק שחרור, כן? ברור שאתה מקבל. גם השתחררת בגיל 40, מגיע לך פנסיה. איזה יופי, תודה רבה לכם. מיד יהיו איתנו כאן אודי